תראו מה מצאנו פה, בזמן שאנחנו הולכים פה סתם, לא תכננו להגיע לפה, אבל במקרה מצאנו דוכן מאוד מאוד מעניין. פעם הראשונה שאנחנו רואים אותו בכלל מחוץ לגבולות יפן. חברת טוקיו מורי, חברים. פעם ראשונה שהיא מציגה. מאוד מאוד מעניין. הכלים שלהם מפוזרים פה בהמון המון דוכנים, כל המערכות שלהם. בעצם כל התחום שאתם כל כך אוהבים נבנה רובו על בסיס חברת טוקיו מורוי והמערכות שלה. אז מאוד מאוד מעניין לראות את הדוכן שלה. אנחנו נתחיל קצת לראות כמה דברים. דבר ראשון זה הכלים של הנקסט ג'ן שלהם. אתם חשבתם שכל הכלים של טוקיו מורוי מפלסטיק, אבל זה לא נכון. הכלים של הנקסט ג'ן שלהם ובכלל הרובים עשויים רובם ממתכת. אתם יכולים לראות פה שהאיכות בנייה וכל הדבר הזה מאוד מאוד טוב. הרובה הזה יש לו גם עצר מחלק אקטיבי. זה אומר שהסתיימו הכדורים, אתם באמת הרובה יעצר. לא צריך לספר לכם בכלל על הביצועים של הרובים האלה. תשימו לב שטוקיו מורוי מחויבים להוציא עד 90 מטר לשנייה. אסור להם להוציא יותר, זה החוקים ביפן. אבל זה 90 מטר בול במטרה. מניסיון אני אומר את זה. אז כלים מאוד מאוד יפים, זה HK לצורך העניין. הכלים שלהם מאוד יקרים, במיוחד בנקסט ג'ן. כאן יש לכם גרסת 762, אני לא טועה. יכולים לראות את המחסניות מאוד מאוד יפים. עצר מחלק אקטיבי. קלאצ'ניקוב, וזה. שמו לי אותו פה במיוחד. הרובה הזה, אולי חלקכם מזהים אותו. זה ה-M4 GBB שלהם, אבל כאן מדובר בגרסה טיפה יותר משודרגת, הקודמת הייתה MTW אם אני זוכר נכון. כאן זה MTR, המחסנית שלו קטנה, כמובן עובד מצוין. הוא מקבל פה מדפסי M-Lock, קנה מסולסל בצבע כסוף, שזה מאוד מאוד יפה. הבולט פה הוא ממתכת. כמובן שהנוזל, הנוזל הקלאסי של טוקיו מורוי מפלסטיק, זה נוזל ספציפי שלהם. מהניסיון שלי כבר פירקתי אחד מהרובים האלה. זה פונקציה בנוזל מיוחדת, אבל עובדת מאוד מאוד טוב. טוענים פה שהגרסה הזאת מקבלת תצרוכת גז יותר טובה, דיוק יותר טוב. הם לא ידעו להגיד אם זה 604 או 603, אבל טענו שזה שודרג בהרבה מהדגמים הקודמים. מאוד קל. למרות האורך שלו. חוץ מזה, מרגיש מאוד מאוד טוב, הנקירה מאוד מאוד חדה. יש כאן עצר מחלק דו-כיווני, תפס מחסנית דו-כיוונית, טריס נסגר יפה פה, נצרה דו-כיוונית ומקוצרת, על מנת שלא יפריע לנו לימנים שבינינו. כמובן קאט מאוד מאוד יפה. מה עוד יש להגיד על זה? טוקיו מורוי. חבל, הם רצו לתת לנו לראות בזה, אבל הם לא יכולים לתת לנו כן פה גז, אבל זה מה יש בינתיים. כאן אתם יכולים לראות את כל הליין של האקדחים שלהם. אני לא אעצור על כל האקדחים פה, כי את רוב האקדחים אתם מכירים, חלקם כבר היו אצלנו וכבר נמכרו בישראל. הדגם הזה הוא דגם מאוד מיוחד, ראינו אותו בתחילת התערוכה ביומארקס. כוונות מוגבעות, הכנה ל-RMR, קומפנסייטור, זה MNP9. זה נקרא פה 9L בגלל שהוא טיפונית יותר ארוך, אם תשימו לב, בדרך כלל הם נגמרים באזור הזה, כאן הוא טיפונית יותר ארוך, כמובן של טוקיו מורוי, אקדח מאוד מאוד יפה. בואו נמשיך, כמובן האקדחים פה גם אתם כבר מכירים, בעצם לא סתם, גם מי שלא מכיר את טוקיו מורוי, האקדחים יראו לו מאוד מוכרים, כי בעצם רוב האקדחים של KG-Works, WE וכל החברות האלה מיוצרות באמת על בסיס הטוקיו מרוי, אז בגלל זה זה נראה לכם מאוד מאוד מוכר. יש שני דגמים שאני רוצה להראות לכם, זה שני הדגמים האלה. בחרתי אותם בכוונה, הברחנו את כולם, זה משהו. כל הישראלים מבריחים את כל העולם ואחותו הצולעת. בכל מקרה, כי פשוט היו כזה שני מזהב וזה, תפס לי את העין. זה סקרופיון מוד M, יש לו מסילות M-Lock, כמובן הוא מוזהב בהדק. בידי דריכה ובקנה, רובה מאוד מאוד יפה. זה רובה חדש, סוללה נכנסת בידית, קאט מתקפלת כמובן. יש לו פה מצב של, הנצרה שלו מוזרה, תשימו לב שכאן זה סמי, כאן זה סייף וכאן זה אוטומט. לא יודע למה, אולי ככה זה באמיתי, ככה החליטו. המחסנית שלו, כמובן מחסנית פלסטיק, רובה חשמלי אגב. ההדק פה מרגיש הדק
חשמלי סטנדרטי, לא עם אלקטרוניקה או משהו כזה, לא מרגיש שום דבר מיוחד פה, אבל המערכת בפנים היא מאוד מאוד דומה למערכת של ה-MP7 החשמלי של חברת טוקיו מרוי. טוענים שבדגם הזה נעשו כמה שדרוגים, הבעיות שהיה ב-MP7 הקודם שלהם, טוענים שתוקנו בגירבוקס החשמלי שנמצא כאן, ורובה מאוד מאוד נחמד, אני חייב להודות. פופ-אפ כמובן, וגם פה הדברים נבנו בצורה מאוד מאוד טובה, רובה מאוד עם בלנס, מאוד קטן, מאוד מאוד נחמד. האקדח הזה נתעכב עליו ממש מעט, כי כבר האקדח הזה משווק לא מעט זמן. זה הגולדמאץ', זה בעצם מה שבא להחליף את הייקאפ ה-5.1 שלהם. מקבל סלייד מחורר מלמעלה, סלייד טיפונת פתוח מלמטה, כוונות פייבר, כוונת אחורית מתכווננת כמובן, וגולדמאץ', אז כמו שאתם מבינים, הקנה שלו, הספרינג גייד, ההדק, הנצרה והפטיש, כולם בצבע מוזהב. אני חייב להגיד שהאקדח הזה ספציפית יריתי ממנו לא מעט, גם בגרסה הקודמת שלו וגם בגרסת הגולדמאץ', הוא יורה באמת מאוד מאוד טוב. העקב אכילס היחיד שיש לאקדחי טוקיו מרוי זה הטינה מפלסטיק. הטינה מפלסטיק המחוריינת הזאת נשברת מהגז שלנו בארץ, וכאן אני אחדד איזושהי נקודה שאנשים פחות מכירים, גם אני לא אכנס יותר מדי לנושא הזה. האקדחים של טוקיו מרוי מיועדים לגז יפני. האקדחים האלה הם יפנים, כמו שהסברנו. הגז היפני הוא גז חלש יותר ממה שלנו יש בארץ. בפועל, הגרין גז האמיתי הוא הגז היפני, שם הוא הומצא. הגז שאנחנו משתמשים בו נקרא גז טופ גז. הוא בעצם גז טיפוניות יותר חזק, וזה הסיבה שאקדחי טוקיו מרוי נשברים במדינה שלנו על ידי הגז שלנו. האמת שאני הייתי מאוד מאוד דבק באקדחי טוקיו מרוי, אם הם היו מחזיקים את הגז שלנו בארץ. חבל, כי זה אקדחים מאוד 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 טובים. כמובן, מי שרוצה להשקיע באקדח ורוצה לשדרג, האקדח הזה זה הבחירה הנכונה. קונים טוקיו מרוי, קונים לו צינה ממתכת, והוא יכול לראות המון המון שנים. גם ביצענו חלק מהאקדחים האלה אצלנו במעבדה בטקטיק בול, אקדחים שקנינו אותם והסבנו אותם ישירות לצינת מתכת, ואני יכול להגיד לכם מניסיון שאחד מהאקדחים יש לי קשר עד היום אישי עם הבחור שמכרנו לו אותו, והאקדח עדיין עובד, ועובד בדיוק כמו חדש, בלי תקלה בכלל. אז זה הדוכן של טוקיו מרוי, ולא שכחתי אתכם, שני הפאצ'ים היפים האלה, זה החברה המשווקת שלהם פה, וזה הפאצ' של טוקיו מרוי, נתנו למי שיעשה שייר ראשון לסרטון הזה. אז חבר'ה, בואו נלך למצוא עוד כמה דברים מעניינים.